טוב, גיא. Good morning, נבלות. אני יודעת שזה לא כל כך נעים לראות סופר סגור, ולכן הבאתי אתכם לכאן, לפתוח את הראש, לחפש אפיקים חדשים, ולראות שיש חיים אחרי הסופר. אני אכפת אם יש חיים, יש פה אפי אאואר. חפש התנאים שלה, תיגע כוכבה. בחורה יכולה לחלום. תכף יגיע מנהל בית הספר, ותוכלו להפנות אליו את כל השאלות שלכם. בוקר טוב, אני מאוד שמח שבאתם. בואו, כנסו בבקשה. חבר'ה, אני ממש מתרגש שאתם פה. קיבלתי עליכם המלצות מעולות מהמנהל שלכם, אבישי. אביחי. זה מה שאמרתי. אבישי, תראו, הכנו לכם יום מרתק. מלא פעילויות, ברושורים על שחף. בואו תכירו את בית הספר, סליחה שנייה. הלו. אוי, שכחתי. אני מיד בא. חבר'ה, תקשיבו, יש לי משהו בלוז, אני לא יכול להזיז אותו, אבל אני מיד חוזר. מה זה? אין לזה צורה. ככה מקבלים אורחים, ועוד רוצה שאני אעבוד אצלו. אפילו כיבוד אין פה. אני חושב גם ככה, מה שמעניין פה זה ילדים טק. אולי בכלל הם צריכים להעבירים לנו יום זה? אתה בהחלט צודק, אנטולי. בוא נשמע מה יש לילדים לספר על בית הספר, ולא איך שהמנהל בוחר לשווק לנו את זה. אבל איפה כל הילדים טק? לא צריכים להיות במחששה, בהברזה, בהפסקה? איזה מחששה, זה בית ספר יסודי, אנטולי. הם בטח בשיעור. מה זה? מה אני שומע? יש לנו צוות של גיבוריה, הם לא עושים ולא עודים גלימה, מחנכים מהנשמה. מה זה? מה הם עושים? שרים. מה זה כמו קבלת שבת? לא בדיוק, זה שישיר. שיוואט? שישיר. כל שישי בבוקר מתכנסים מורים ותלמידים לפתוח את הבוקר בשירה. איזה רעיון מקסים. ממש מקסים. יש לכם עוד רעיונות מקסימים כאלה? וואו, אם אני אגלה לך אני אצטרך להרוג אותך. תני לי. גייז, אנחנו רוצים לדעת מה טוב לכם פה, מה כיף לכם פה, מה מחזיק אתכם פה. למה אתם באים לכאן כל בוקר? חוק חינוך חובה. קל קשה טק, נראה לי רק באלימות יעזור. תראו ילדים, יום שישי הוא קצר, בואו נדבר ביזנס. אתם מראים לנו את כל הדברים הטובים בבית ספר שלכם, ואנחנו פתחים סניף של הטוסטים של קריאני, כי הבן יש לו קרקרת ואני לא רואה שיש פה אפילו קיוסק אחד. עשינו עסק. בוא אחרינו למקום שבו הכל מתחיל. אז השומר בכניסה זהו יצחק, הראשון שמחייך לשלום. הוא פותח את השער בליבנו בפער שמח לפתוח את היום. בכיתה מחכה לי חונכת, עם חיבוק בתחילה של כל יום. היא קולטת, אני לא מחייכת, אני מרגישה שיש לי מקום. המנהל שלי שואל לשלומי, הוא רואה אותי בין ההמון. ליד לי זה יועצת, אני מרגישה שאפשר להוריד את השריון. ומיכה שלנו כפרה, הוא תמיד בתנועה. בסדנה הוא יוצר, מנגר ומזמר, ילדים באים בשמחה. נכון כולם נראים רגילים, אבל יש לנו צוות של גיבוריה, הם לא עושים ולא עודים גלימה, מחנכים מהנשמה.
בודקים תיקים, אין צלצול צורם, יש המון העשרה. בוועדות אני שותף תורם, בפרלמנט בר השפעה. יש נוכחות אישית היא משמעותית, יש מקום לשאלות. יש פה משפחות, אחים, אחיות, פעילויות קהילתיות. ולכל מי שעוד מתלבט, תגיעו בראש שקט, כי שחף היה לי לבית, אוהב יישאר כך בכל עת. היי, נכון כולם נראים רגילים, אבל יש לנו צוות של גיבורי על. הם לא עפים ולא עודים בלימה, מחנכים מהנשמה. וזה לא משנה אם באמצע היום או באמצע משחק כדורגל, כולם יעזבו את הכל בשנייה, תשמע כריזת בית הספר. פה זה קצת יקום מקביל, זה לא מפעל רובוטים, זה הסיפור של שחף ועולמים, זה הסיפור של שחף. היי, נכון כולם נראים רגילים, אבל יש לנו צוות של גיבורי על. הם לא עפים